האדמה מזדבלת. איך היא מזדבלת? בהמות אוכלות ומטילות את הגללים. הגללים האלה מזבלים את האדמה. החיות מתות ונרכבות, הריקבון של הגוף שלהם מזבל את האדמה. וזה מחזור שלם. זה אוכל את זה וזה אוכל את זה וזה אוכל את זה. השפה זה אוכל ירק, הכבש אוכל ירק, והשועל טורף אותו, וזה טורף את השועל, ואחר כך הוא מת והעורבים אוכלים את הגופה שלו, ואחר כך העורבים עצמם מתים וגם הם נרקבים, מחזור שלם, כולם חסד. והדבר הכי בולט בעולם זה חסד. גם האדם נרקב וחוזר לזבל את האדמה. ויש לך, כל אחד לוקח מאחרים ונותן גם לאחרים. גם לוקח וגם נותן. השמש רק נותנת, בכלל לא לוקחת, רק נותנת. כולה חסד. אז למעשה הדבר הבולט ביותר בבריאה זה חסד. והחסד שהקדוש ברוך הוא עשה עם הברואים הוא כל כך גדול. אדם, בסדר, ניתן לך לאכול, תאכל לחם ובצל ותאכל. לא, כמה סוגי אוכלים יש. כמה סוגי פירות. כמה סוגי פירות, כל אחד בטעם אחר ובצבע אחר. מבנה אחר לגמרי, הקיבי נראה אחרת מהמנגו, וזה נראה אחרת מהתפוז, וזה נראה אחרת מהאבטיח. בצבעים אחרים, בטעמים, בריחות, מה זה? אתה בא לחתונה, כל כך הרבה סוגי סלטים, כל כך הרבה סוגי, כמה סוגים הקדוש ברוך הוא נתן, הכל חסד. אם היה חסר, מישהו היה מרגיש חסר לו משהו? לא היה אבטיחים, לא היה מנגו, לא היה אננס, מישהו היה מרגיש חסר משהו בעולם? עוד ועוד ועוד, שפע. פרחים, פרפרים, מה צריך את זה? מה צריך פרחים? אחד מתארס, רוצה לשלוח מתנה לארוסה, אז מה הוא ישלח לה? שקית עם עגבניות, מלפפונים, מחר תתארס, תדע, משהו יעיל שייתן, לא פרחים, היא לא אוכלת פרחים. אז למה שולחים פרחים? להפך, אני רוצה להראות לך שאני נותן לך משהו מעבר לדברים הנצרכים. רק בשביל לשמח. אני אתן לך עגבניות, אני נותן לך רק דבר בשביל לשמח מעבר לדברים. כמה סוגי פרחים יש בעולם?